מרגע פתיחת האריזה, הקורנפלקס עלול להיחשף ללחות שיכולה לייבש את המוצר. לכן, יש לשים את המוצר במקום מוצל ויבש. יש לסגור את שקית המוצר באמצעות סוגר מתאים. מומלץ לא לשים את המוצר ליד קמח, סוכר וקטניות, מחשש לחרקים. המוצר שומר על טריותו עד 3 שבועות ממועד הפתיחה. את כל הפרטים ניתן לראות בחלקו העליון של המארז.